המשנה במילואים דורון הדר, לשעבר מפקד יחידת המשא ומתן המטכ"לית. בוקר טוב. בוקר טוב, רסקין. מהניסיון שלך, והיית בחדרי הדיונים בחודשים הראשונים של המלחמה, מה צריך לעשות עכשיו? איך ניתן להגיע לעסקה כשלפחות על פי הפרסומים חמאס רואה את הצונאמי המדיני שנחת על ישראל, את ההכרה של מדינה אחרי מדינה במדינה פלסטינית, וכנראה לא רוצה עסקה? חמאס אכן רואה את הצונאמי המדיני ורואה באופק בספטמבר אולי הכרזה על מדינה פלסטינית, ומבין שאנחנו פה, רואה גם את המחאה בתוך ישראל שקוראת לסיום את המלחמה, והוא מבין שהוא על הסוס. אז לכן הוא לא מוכן כרגע להיכנס לחדר משא ומתן ולדבר על מה שמונח על השולחן. העניין שמה שמונח על השולחן הוא לא עסקה כוללת לסיום המלחמה. אני חושב שצריך לייצר פיתוי לחמאס להיכנס לחדר המשא ומתן, להכריז על הפסקת אש של 30 יום, ולהגיד לחמאס, אנחנו מוכנים לדון לסיום המלחמה, חד צדדית, אנחנו מוכנים לדון על סיום המלחמה, אתה תיתן אוכל ב30 יום הללו לחטופים, אנחנו גם נדבר עם העולם, עם בריטניה, פורטוגל ושאר המדינות. איך תדע שהוא נותן אוכל לחטופים? כדי. אנחנו נגיד את זה, נבקש גם מהצלב האדום להיות חלק בדבר הזה, ונקווה שזה אכן קורה, אבל ניכנס לחדר המשא ומתן, וזה מה שחשוב, לדבר על עסקת סיום, שאם היא לא מתממשת בסוף ה30 יום, אפשר לחזור להילחם. אני כמובן לא ממליץ לחזור לעזה, לעיר עזה, למחנות עזה, כי שם יש חטופים, ראינו מה קרה בתל סולטן, אבל האיום הזה יהיה על כנו, שבסוף ה30 יום, אם לא מגיעים להסכם, אז חוזרים להילחם. בתוך חדר המשא ומתן צריך לעשות עוד פעולות. צריך להיות יצירתיים, צריך להרחיב את צוות המשא ומתן, צריך להוסיף קציני צבא שידברו על כל האזורים המורכבים, כמו חיץ, מעברים, איסוף נשק וכו'. צריך להכניס אנשי מטפ"א שידברו על השיקום והפיתוח, צריך להכניס גורמים שונים. אני חושב, וחמאס יציר את זה בעבר, שהוא מבחינתו לא מתכוון לשלוט בעזה ביום שאחרי. הוא לא רוצה לטפל בביוב, הוא לא רוצה לטפל בחינוך. אני גם טוען, והייתי במקומות שבהם אמרו שלא יהיו מוכנים להגליה, והסכימו להגליה, שחמאס, בחירי חמאס, יסכימו להגליה. רון, אבל עכשיו הם לא בעניין לכלום. למה להם, יש כאן הרבה מאוד הנחות שחמאס ירצה או חמאס יסכים, למה להם? עוד מדינה ועוד מדינה מכירה בהם. כמו שאתה אמרת, הם על הסוס עם קמפיין ההרעבה שלהם. למה שהם יסכימו עכשיו להיכנס למשא ומתן ולדבר על סיום המלחמה ועל הגליה שלהם? למה הם צריכים את זה? הרי לא באמת אכפת להם מהאנשים שלהם, לא אכפת להם מהחטופים, לא אכפת להם משום דבר. ברגע שתהיה הצהרה ישראלית שמוכנים להיכנס לחדר המשא ומתן, אבל היינו בחדר המשא ומתן. ולדון. רק שנייה, היינו בחדר המשא ומתן כשעל השולחן היו עסקאות חלקיות. היו כאלה שחשבו שתהיה עסקה כשראש הממשלה היה בוושינגטון, ושבוע אחרי זה. אני אמרתי שלא תהיה עסקה כי זה היה צפוי. חמאס פעמיים חשב שהוא הולך לעסקה מלאה, גם בנובמבר 23, גם בינואר 25, ומצא את עצמו שהוא מוותר כביכול על חלק מהחטופים וחלק מהנכסים שלו, ומוצא את עצמו בחזרה במלחמה. הפעם הוא ירצה להיכנס לחדר רק כשהוא מבין שיוצאים מהחדר הזה עם סיום המלחמה. ואת הדבר הזה ישראל, ואני אגיד פה משפט קשה, אני חושב שישראל לא נכנסת לחדר המשא ומתן לדבר על סיום המלחמה לא כי היא חושבת שאין התכנות לדבר הזה. היא לא נכנסת לחדר המשא ומתן לדבר על סיום המלחמה כי היא חוששת שיש התכנות לדבר הזה, והיא לא רוצה את הדבר הזה. תגיד, בדיעבד, שמעתי רעיון של רוחמה בוחבוט כאן בתוכנית. בדיעבד, ואני מצטט דברים שהיא אמרה, היה לנו הסכם חתום שעבר ואושר בישראל לעוד פעימה. ובעצם החלטנו לסגת מזה, ובכך אולי חרצנו את גורלם של החטופים, יצאנו למרכבות גדעון, וההיסטוריה ידועה. בדיעבד, זו הייתה טעות לפוצץ את ההסכם? תראה, ההסכם הקודם בינואר, ב-15 בינואר 25, מומש החלק הראשון, נעצר בחלק השני, לא פינינו את פילדלפי, לא נכנסנו למשא ומתן ביום ה-16, אבל החלק השני לא היה סגור. היה צריך להיכנס לחדרים, היו בו עקרונות מסוימים שהוסכמו עליהם, אבל הוא לא הושלם, וכמובן יש את החלק שאחריו. אני כמובן חושב שזאת הייתה טעות, הייתה פה הזדמנות להשלים עסקה מלאה. השגנו הישגים מסוימים
בהמשך, אבל המחירים היו גבוהים, גם בחיילים, גם בחטופים. אנחנו רואים את מה שקורה עם החטופים, הם גוססים, ויכול להיות שהם ימותו בימים הקרובים, וצריך להיכנס עכשיו למשא ומתן לעסקה מלאה. שמעת את הדברים שיוצאים מלשכת ראש הממשלה בלילה הזה, שבעצם מדברים עכשיו על כיבוש מוחלט של הרצועה. מה אתה חושב על זה? אני אומר שכניסה למעוזים במחנות העיר עזה, ששם מתחת מוחזקים מרבית החטופים, ועוד האוכלוסייה הצפופה שיש מלמעלה, תעלה לנו גם במחיר של החטופים, אנחנו זוכרים את אל סולטן, גם במחיר רב של חיילים, ולא תביא אותנו לנקודה אחרת אחרי שהזזנו את האוכלוסייה דרום או צפון, נהרגו לנו חיילים, נהרגו חטופים, ומה יקרה חודש אחרי זה, חודשיים אחרי זה? אנחנו שוב נמצא את עצמנו מגיעים להסכמות עם מי, מכניסים את איזה שלטון לתוך הרצועה, איך מתחילים לייצב את ההיבט הביטחוני, או נשארים שם. אני לא מבין מה המדיניות של ישראל. תגיד, נקודה אחת בזמן, ואתה ליווית כאמור גם את המשא ומתן הזה, שבה לדעתך זו הייתה נקודת המפתח, שבה יכולנו בעצם להחזיר את כמעט כל החטופים, אם לא את כולם. א', בנובמבר 23 יכולנו להחזיר את כל האנשים וגם מבוגרים. ישראל לא הייתה נכונה בשלב הזה להחזיר מבוגרים, כי זה היה מדובר על שחרור אסירים עם דם על הידיים, והדם שלנו עוד היה חם, וזה היה פספוס, ואנחנו יודעים שמרבית המבוגרים אחר כך שילמו בחייהם. וכמובן מה שציינת, את עסקת ביידן-נתניהו שיצא לפועל בתחילת הקדנציה של טראמפ. אוקיי, נסתפק בדברים האלה. אני רוצה להודות לך שדיברת איתנו. דורון הדר, תודה רבה, בוקר טוב. בוקר טוב. יוצאים להפסקה.